ליאם היקר, אני שומע שאתה עושה חייל, שאתה תלמיד מצטיין, וזה נפלא. זה נפלא לשמוע. מה שחשוב זה להתמיד, להמשיך, להצטיין, להבריק, לעשות את זה מצוין וטוב וחכם, כי בסוף יהיו לזה תוצאות. והתוצאות יהיו שאתה תשתמש בידע הרב שאתה אוגר עכשיו בתקופת הלימודים לחיים שלך, וזה יהיה נהדר. אז אתה מחמם את הלב בהצטיינות שלך, ואני רוצה לחמם את הלב שלך ולאחל לך הצלחה גדולה באמת.